איך יוצרים תרבות ארגונית בממוצע, בסדר? עובד מחליף עבודה 3-4 שנים, איך יוצרים תרבות ארגונית של להבין שאני לא השכיר שבאתי 9 to 5 ואני הולך הביתה, יאללה, שהוא ירצה שהמחירות יגדלו, כי בסוף אם רק הרצון היה אצלך, העסק לא היה מצליח. העסק צריך להיות, הרצון צריך להיות אצלי שהמחירות בשטח, בעולם התצוגה בחיפה, שהוא ירצה. איך יוצרים את זה? אחד הדברים הכי חשובים שאני למדתי אחרי הרבה מאוד שנים, שהבסיס להצלחה של עסק וחברה, ארגון, זה מחוברות העובד לארגון. מה אתה אומר ביום שישי על החברה? מה אתה מדבר עליי? נכון. מה אתה מדבר על המותג? אם אתה לא מדבר טובות, חבל על הזמן, שום דבר לא יעזור. אז קודם כל אתה צריך מאוד מאוד הוגן עם העובד, מה שאתה מתגמל אותו וכו'. אתה יודע שהבסיס, וזה עונה לך בצורה מאוד יפה לשאלה, הבסיס להישארות של עובד בארגון זה מנהל ישיר. לא תנאים, לא שכר, זה מדעי. כן. מדעי. ואחר כך שכר ותנאים והעבודה. זה אחד. 2, אתה כל הזמן משקיע בו. 3, הדבר הכי חשוב, לתת משוב ותיאום ציפיות באופן תדיר. וואו, ב-15 לינואר יש לי שיחת הערכה. לא רלוונטי, סבבה. תעשה כל רבעון שיחת הערכה, תעשה תיאום ציפיות. אני אשאל אותך, גיא, מה מבחינתך זה הצלחה? מה אתה צריך ממני? לדבר. גובה העיניים. גובה העיניים. אתה מדבר איתי, אני מדבר איתך, עכשיו אני אגיד לך מה זה ווין ווין. כשאני אומר לך מה אני מצפה ממך, אפרופו יעדים, אפרופו מסלול, אל תעשה משהו שלא מצפה ממך. אתה חושב שזה עושה לי טוב לעסק, אני קובע. תעשה מה שאני ביקשתי. אם אני רוצה שתמכור A קלאס, אל תמכור לי C קלאס.